פרק ב'. עכשיו אספר לכם מעט על חולי והפסנתר ועל המנגינות שהם היו מנגנים ביחד. כשחולי והפסנתר שלו היו הולכים יחד לבריכה, הם היו מסתובבים בין המתרחצים ומנגנים מוזיקה רוגעת ונשפכת. צלילים כמו מים, עולים ויורדים, רגועים ומלטפים. אחר כך הם היו מאלתרים צלילים רועשים, גועשים ומתנפצים על אוזני המתרחצים. וכולם נדבקו במנגינות המימיות. פעם הם ניגנו את השיר דוגית נוסעת מפרסי השניים. דוגית נוסעת מפרסי השניים. השיר הזה גרם לאנשים לדמיין שהם אבודים בלב הים. תחושה מאוד נעימה לאנשים שרוב הזמן יודעים בדיוק איפה הם נמצאים ולאן הם הולכים ולכן משעמם להם. אבל כיוון שאי אפשר ללכת לאיבוד בלב בריכה, הם היו מתעוררים ומגלים כי מצאו את החוף, וזה ללא ספק היה משמח אותם. אחר כך, כשחולי והפסנתר היו עולים לאוטובוס, הם היו פוצחים בנגינה עליזה ומטרטרת. למשל, הנהג שלנו חברמן, הוא ייקח אותנו לתימן. חולי היה מזמר, עוצר ופונה לנהג. שני כרטיסים בבקשה, ילד ופסנתר. הנהג היה נדבק בשיר ומזמזם אותו לעצמו בהנאה, אך עם פרצוף רציני, שזה שילוב משעשע. מתחנת האוטובוס הם היו הולכים לקנות כמה דברים בסופרמרקט. שם חולי היה מנגן שירי מאכלים ושירי שתייה. למשל, אפונה וגזר ששר גילי גוב. אפונה וגזר ישבו במקרר. ופתאום יכולת לראות שהרבה אנשים קונים אפונה וגזר, והם היו מדלגים לפי הקצב בדרך לקופה. לא תמיד הם היו מבלים. לפעמים, כמו כל זוג חברים, הם היו רבים. אז היו נשמעים בבית צלילים צורמים או שקט מתוח. אבל מהר מאוד הם היו מוצאים את עצמם מדברים על משהו אחר או משחקים, והריב נשכח כלא היה. כי חולי והפסנתר שלו היו חברים טובים מכדי להישאר ברוגז. אתם בטח שואלים את עצמכם, איך חולי סחב את הפסנתר שלו לכל מקום? הרי פסנתר הוא כבד מאוד. שואלים? התשובה פשוטה ביותר. הפסנתר של חולי היה לא מי יודע מה גדול וגם לא מה יודע מי כבד, הוא היה פסנתר מתנפח, ממש כמו סירת גומי או כדור פורח. את הפסנתר המתנפח המציא הדוד של חולי, רפאל הממציא, וחולי קיבל אותו ליום הולדת שלו כשהיה בן 5. מאז אותו יום היה חולי מקיש על הקלידים ומאזין לצלילים. לפעמים הוא היה מרים את ראשו מהפסנתר ומגלה כי הגיע כבר ערב. לא עבר זמן רב והבית החל מתמלא במנגינות יפות, צומחות, משתובבות וגולשות החוצה דרך החלון אל הרחוב. מדי לילה היה חולי מרוקן את האוויר מהפסנתר בעדינות ומניח אותו על כיסא במרפסת שינוח עד מחר. תחלום על שירים חדשים, טוב? היה לוחש ומחבא את האור.